אני מכינה רוטב בלסמי מצומצם, כמו כזה שקונים בבקבוקונים, בהרבה כסף, אפשר להכין בבית. כוס של חומץ בלסמי פשוט. אני מכינה את רוטב הבלסמי המצומצם לזר קפרזה, הסלט של המוצרלה, הבזיליקום והעגבניות. אני אכין אותו בזר על שיפודים, בתוך וזה, כמו סידור פרחים. כף יפה של סוכר חום בהיר, ייתן את המתיקות וגם יסמיך. ואני פשוט מרתיחה ומצמצמת בערך רבע שעה. אני רוצה שהוא יהיה סמיך במידה, לא יותר מדי, לכן רק כשהוא מתחיל להסמיך, אני סוגרת את האש, הוא ממשיך להסמיך כשהוא מתקרר. כלי זכוכית שעמיד באש, אני מכינה בו את הרוטב. בינתיים, אני אכין את הזר. עגבניות שרי שטופות, אני חוצה אותן לחצי. בייבי מוצרלה, לסלט שלנו. צזר גדול, בערך 40 פרחים. שיפודים. אני מניחה כל עגבנייה עם החלק החתוך כלפי מעלה. משחילה אותם על השיפוד. בזיליקום, עלה. אם הוא גדול, אפשר לקפל אותו. אני מניחה על העגבנייה ולמעלה מוצרלה. מה שלום הבלסמי שלי? הבלסמי כמעט שם, הוא עדיין נוזלי מדי, אני רוצה עוד טיפה הסמכה, ממש עוד טיפה, אפשר לראות שהנוזל ירד בערך בחצי, עוד 3 דקות זה מוכן. יש לי פה בלסמי שהכנתי הבוקר, הוא כבר סמיך, לא יותר מדי, כי אם הוא יהיה סמיך מדי, לא תוכלו לשפוך אותו על שום דבר. זה יכול להחזיק חודשים בארון של השמנים, בחוץ, מכוסה בניילון נצמד, מחזיק להרבה זמן, מעולה, לא להכניס למקרר, זה יהפוך מוצק לחלוטין. זר קפרזה, דורש וזה, מתאימה. אני ממש מתייחסת לזה, כאילו זה סידור פרחים. אז שמן זית, מלח פלפל והבלסמי. מלח גס, אני רוצה פה דרגת תחינה דקה, אני אכוון לי. קצת פלפל, שמן זית, שכולם, כל השיפודים יקבלו, כל הפרחים, והבלסמי המשגע, זה טוב לקרפצ'יו וסלטים וירקות וגבינות, כדאי להכין. תראו, זה נראה כמו ציור.